אנחנו לנושא הבא, כל מי שהתגייס לצבא בשנות ה-50 וה-60, זוכר אותו הרס"ר המיתולוגי של הבקו"ם עם השפם האימתני והמקל על הסמל הבלתי מעורער של צה"ל. אבל אף אחד לא ידע דבר על הסוד של חזי עובדיה, השליחות האלומה לאתיופיה והמפגש הראשון עם היהודים שם. שנתיים אחרי מותו, ביתו חושפת את הסוד ואת הצילומים הנדירים שהביא משם. הנה הכתבה של אביב פרנקל. מרגש מאוד לראות את הצועדות, לראות אותו מצעיד אותם, איך הוא מושך את כולם. מי שלא היה שם לא מבין איזה אנרגיה זאת. במונחים של ישראל הצעירה של שנות ה-50 וה-60, רס"ר חזי עובדיה היה מגה סלב. ידיים גובה כתפיים, ממש הליכה מקצועית. בטס תסך הוא היה אלוף. אין ישראלי שהתגייס לצה"ל באותם שנים שלא פגש ביומו הראשון במדים את מפקד מחנה הבקו"ם המיתולוגי, האיש שהתהלך בין המתגייסים הטריים עם השפם האיקוני, הדמות שפיקדה על צעדות ירושלים ומצעדי יום העצמאות, ולכל מקום אליו הוא הגיע זכה לתשואות. כמו שהוא היה מצחצח את האבזמים של החגורות או את הנעליים שהיו בוהקות, אז ככה הוא גם הוא היה אוהב למשוך את עצמו בשמנים ארומטיים. אז גם היה לו ניחוח, היה לו ריח טוב, וגם זה היה שומר על שפם יציב. זה המדים שלו, שתפרו לו חיית מיוחד, בצל יש חיה שבעצם תופר חליפות סטרד. זאת החליפה שהוא נשא ב-1960 ומשהו. מאז מותו לפני כשנתיים, רוז, ביתו, שומרת בקנאות על החפצים שיותר מאחוריו, מדי השרד והמזכרות. תראו את הכפתורים. אני לא יודעת אם עושים היום כפתורים כאלה. אצל אבא כל הכפתורים היו מצוחצחים, ממורקים. במובנים רבים, מפעל חייו הפך למפעל חייה. בוא נאמר, היו תרגילי סדר. ביום שישי הוא היה בודק את הארונות, ואם החולצות לא היו מסודרות בסדר כמו שצריך, הוא היה מושך את החולצה הראשונה מלמטה. זורק ונותן לנו לקפל את זה מחדש. בארכיון האישי שלו היא מצאה ארגזים על ארגזים ובהם קלסרים, מסמכים. זה אוצר, פשוט אוצר. והניירת הרבה הזו יחד עם סרטי סופר 8 וסלילי אודיו שהיא מצאה במחסן הובילו אותה למסע לחשיפת חלקו של אביה במה שהיה מבחינתה סוד כמוס בעברו ופיסה חשובה בהיסטוריה של עם ישראל. Baba bedumba kalea Baba bedumba kalea חזי עובדיה הוא ככל נראה הישראלי הראשון שגילה את דבר קיומם של הפלאשים, היהודים שחיו באתיופיה. גילו שהוא הגיע לה במקרה בביקור שעשה מטעם צה"ל במדינה שבאותן שנים הייתה בעלת ברית של ישראל. ואני מאמין באמונה שלמה שאתם בעוד 10-20 שנה אתם תהיו הכי טובים. זה החזון של האתיופים של היום, אה? הסרטים האלה שצילם עובדיה, שנחשפים כאן לראשונה, הן העדות המצולמת המוקדמת ביותר של הקהילה היהודית, שהתקיימה במשך מאות שנים במנותק מיתר עם ישראל. שומעים שזה בבית, שיש את הילדים ברקע וכו'. בזמן שרבים בממסד הפוליטי אז היו מסויגים לגבי הקהילה האתיופית, במסע החשיפה הזה של רוז בנבחי המסמכים והעדויות שאסף אביה, היא מגלה עד כמה משמעותית הייתה הפעילות שלו להכרה בבני הקהילה האתיופית כיהודים לכל דבר. בן כמה היית אז? 13? 13. זה חרש ברזל? מה שאתם רואים כאן, איך שהבנות מתפללות, הדלקת נרות. נו, מי אלה? אדנני? אנחנו בקריית גת, לשם הגיע רוז כדי לפגוש את מי שכבני קהילת צעירים פגשו לראשונה את האיש המוזר שהגיע מהארץ הרחוקה. מי זאת? זה
אלה זה לדעתי בכניסה לבית כנסת? מי אלה? זה על הקייקון. אבא, זה הבת כנסת שבנית? עובדיה לא הסתפק בתמונות ובסרטים, וכפי שרואים בתמונות האלה, גם הביא טייפ להקלטה. עובדיה חקר בעצמו את היהודים על מנהגיהם השונים, כפי שניתן לשמוע כאן. גילי, איך אפשר לדעת, למשל, האם היהודים שהתנצרו, הם התחתנו עם נוצרים, או התחתנו ביניהם? אמרו להם, אלי היהודים שהתנצרו, שבאו אלינו, אל תתחתן איתם, הם אוכלים, יש להם עין רע, אמרו להם. הם נשארו ביניהם עד היום. זאת אומרת, לא התערבבו, הנוצרים לא מתערבבים איתם. לא מתערבבים. ולא מתחתנים איתם. כן. ואת העדויות האלה שהוא אסף הביא בסופו של דבר לרב עובדיה יוסף, שכיהן אז כרב הראשי הספרדי לצידו של הרב האשכנזי רב גורן. הפעילות החשאית שלו תרמה בסופו של דבר להכרה של הרב עובדיה בקהילת בית ישראל כבני דת משה. כשהרב עובדיה יוסף נתן לאבא את הפסק ביד, אז הוא כתב לו לידידי חזי עובדיה, זאת אומרת זה היה משהו אישי. אבא היה כל כך מאושר שהוא רץ עם זה לכותל. בכותל, את מי הוא פוגש? דוד בן גוריון. ואז הוא מראה ככה בהתרגשות ומראה לבן גוריון את הכתב, כאילו את האישור, הנה הם יורדים. אז בן גוריון קורא את זה, מחזיר לאבא את הנייר, כמו שאבא מספר, ואומר לו, תגיד לי, אתה איש צבא, למה לא נתת, לא הלכת לרב גורן? למה כאילו חיפשת בשדות זרים? למה לא הלכת לגורן? אז אבא אמר לו, אתה יודע שגורן לא היה נותן. גורן לא היה מאשר אותם כיהודים. איש הדי עובדיה אחד מישראל. מכל אנשי ישראל שנמצאים בארץ ישראל, רק הוא אדם היחיד שעוזר לנו ביותר מכולם. הוא היה איש מוסד בעצם? הוא היה בשלוחות המוסד שם? מי יודע? אני לא יודע. אפרים הלוי צריך להגיד את זה. או מאיר עמית. אני זוכרת שהייתי מורה בתיכון מקיף א' בבאר שבע, ומנחם שריד, מנהל בית הספר, ביקש ממני להזמין את אבא לדבר לפני תלמידי י' ב' על נושא של משמעת בצהל. מנחם שריד היה בשלישות במילואים, ואמרתי לו שאבא במילואים, אז הוא אומר, אין בעיה, אני יכול לשלוף אותו משם. ואז אחרי יומיים קראו לי לחדר המנהל, ואז הוא מושיב אותי והוא אומר לי, תשמעי, אבא שלך לא במילואים, וזה כנראה הסיפור שהוא מספר לאמא שלך, במילואים הוא לא. לימים אבא חזר הביתה מהמילואים, ואמא לא הכניסה אותו. למחרת יוצאו אליי לבוא לתל אביב, לצהלה, ואז היה איש ממשרד הביטחון, אמרו לנו שכל מה שיאמר בחדר הזה סודי ולא לגלות לאף אחד, שאבא בעצם נמצא בשליחות סודית באתיופיה, אבל אסור לדעת את זה, ולא הייתה ברירה לגלות את זה בגלל שאמא לא הכניסה אותו הביתה. בחודשים הקרובים מנסה רוז לקחת את הארכיון הזה ולהעלות אותו לרשת. סרטים, הקלטות ותמונות. כדי שהגולשים יוכלו לסייע לה בחיבור פיסות הפאזל של הסיפור המלא של עליית יהודי אתיופיה, וחלקו של אביה, חזי עובדיה, מי שלא לחינם זכאי לתואר, גואל, יהדות אתיופיה. אנחנו יוצאים להפסקה קצרה לפרסומות ואחריה.